חשבתם פעם כמה קל להוריד בן אדם, לגרום לו עוגמת נפש? פשוט תזרוק לו איזה הערה שמבטלת את הדברים שלו, תתעלם ממנו, תימנע מקשר עין כשהוא מדבר איתך. מוכר לנו, אבל זאת לא חוכמה. בואו ננסה היום להבין ולראות דוגמה איך מרימים אדם שנמצא על ערש דווי. איך נותנים לו כוחות ועוצמה ומניעים אותו לפעולה. ספר מלכים א', פרק א'. דוד המלך תשוש, בא בימים. הוא לא מצליח לשלוט על הממלכה. והוא ספון בחדרו, בארמון. מי שמנצל את המצב העגום הוא בנו, אדוניה בן חגית, שמתנסה לאמור, אני אמלוך. ויעש לו רכב ופרשים 50 איש רצים לפניו. וכך, ללא ידיעתו של דוד המלך, וללא ידיעת הנביא נתן, הוא רותם סביבו אנשי מפתח, ההנהגה הצבאית, ההנהגה הדתית, ואנשים מכובדים, מגיעים לעין רוגל, ושם יחדיו מכתירים אותו למלך. באותו זמן שהדבר הזה קורה, נתן הנביא פונה אל בת שבע ומדריך אותה באופן מדויק, ברור ואסרטיבי, מה עליה לומר לדוד. שהרי קיימת הבטחה אלוקית ששלמה, בנה של בת שבע, הוא ורק הוא ימלוך. והוא אומר לה להגיד לדוד, הלא אתה אדוני המלך, נשבעת לאמתך לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי. ומדוע מלך אדוניה? בת שבע אינה מאבדת את עשתונותיה, והיא בוחרת לדבר עם דוד דיבור ברור, מדויק, קצר. היא לא מאשימה אותו, היא מכבדת אותו מאוד. אבל השיא בנאום הקצר שלה לדוד הוא ביכולת להעצים אותו ולהחזיר לו, כמו מה שנאמר את זה בצורה כזאת, להחזיר לו ולו לפרק זמן קצר את הכבוד האבוד שלו ולתת לו הרגשה טובה. והיא בוחרת בדבר הראשון, קודם כל לשתף אותו בעובדות, לומר לו שכרגע, בזמן הזה שאתה נמצא כאן, ממליכים בעין רוגל, ברוב עם ופאר, את אדוניה. ויזבח שור ומרי וצאן לרוב, חגיגה שלמה מתנהלת שם. נעצור רגע ונתמקד במצב הרגשי של דוד, כשהוא נמצא בחדר והוא יודע שהבן שלו על דעת עצמו ממליך את עצמו למלך. איך, מן הסתם המחשבות רצות, איך הוא מעז לעשות זאת? בעודי בחיים? איך הוא לוקח את הכתר? הוא בכלל לא שאל אותי. הדיבור הפנימי שלו מן הסתם ממשיך ואומר, נו בטח, מה אני, תש כוחי, אין לי ערך, אני פה. אני לא שולט, אני לא מלך. איזה עצוב לחשוב על זה, שדוד בעצם מבין שקושרים נגדו קשר, שהוא בעצם לא שווה. נורא, הרגשה נוראית. כאן הגדולה של בת שבע. במשפט עוצמתי היא הופכת את הכל בצורה כל כך יפה וחותכת את הסרט שרץ במוחו של דוד. והיא באה ואומרת לו את המשפט הבא. ואתה, אדוני המלך, עיני כל ישראל עליך, להגיד להם מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. זאת אומרת, בך תולים את העיניים. אומר כל כך יפה מצודת דוד, פן תחשוב, כאילו אל תחשוב שכולם בחרו באדוניה ולא תוכל להם. לא כן הדבר, כי הכל תולים עיניהם בך, להגיד להם מי ימלוך, וכולם יקבלו את דבריך.
אתה הפוסק. וואו, איזו עוצמה וגדולה להעצים את האדם, להעצים את דוד, שהוא נמצא כל כך במצב שפל, אוקיי? ולתת לו את הכבוד, לתת לו את התמריץ לקום ולפעול. ובאמת, זה מה שהוא עושה מיד. הוא הולך בצורה מאוד חדה וברורה לכיוון ששלמה המלך הוא זה שמולך. בלי שום יותר מדי מחשבות, זה ברור לו. מי נתן לו את העוצמה הזאת? בת שבע. שנזכה תמיד לדבר עם הזולת במאור פנים, דיבור מכבד, דיבור שמשמח אותו ומעניק לו הרגשה טובה. תודה רבה.